של כנרת שלי, אוי כנרת שלי, והיית לא חלמתי חלום. הנה אני מדקל. יאללה, שניכנס. שלום לכל מאזיני רדיו 104.5 צפון. לרני ואלון היקרים, שיהיה לכם המון המון מזל טוב עד 120. למפקדים וחיילים של גדוד 9, שמעתי מהשפגת שאתם בדאון בגלל הקרנולה. אלון, שמעתי שיש לך יום הולדת ואתה בבידוד, כי היית בפירת האדום יתחת. כל עם ישראל, לכל מי שנפגע בנגיף הקורונה. יום גשום כבר סוף עונה, התגעגעתי כבר שנה. מבקשים תמונות, סרטונים, רוצים אותי. נער הברכות מטבריה, דקל וקנין, הפך לאושיית אינסטגרם ובית חרושת לברכות למעריצים. דקל, מה שלומך? ועכשיו, דקל וקנין! זה מגיעים, זה אחלה, זה סבבה? כן, אני בא עם זה. אוהב אתכם. היא הגיעה לאן שהיא הגיעה, אבל אני מקווה שהיא ימשיך ככה. זה אולי הסלב הראשון בישראל שהתחיל את הקריירה קודם בזכות הברכות, רק אז בגלל המוזיקה. כמה מהבקשות אתה מקבל ביום לעשות ברכה? יש 2,000 בקשות ביום. נכנסתי לוואטסאפ, קודם כל זה בשעה האחרונה. עושה מזה כסף? עושה מזה כסף, אל תתבייש בזה. אלפי הפניות הפכו את הברכות למוצר כל כך מבוקש. נטל ירון היקר, המון המון. מה קשור, המון המון. שאפילו קשרים לא יעזרו לכם להשיג, ועד לאחרונה תמחור באתר יהודי עמד על 250 שקל לברכה. הנה, אנחנו מדברים איתכם עכשיו, ווידאו וטלפונים, לא עוצר. לא בווידאו, למי שמתקשר. אפשר? בוא. הרוויח. שלום חמוד. הנה, דקל פה נמצא איתנו. דקל בן אדם מדהים, יש לו שירים מדהימים, כל הזמן משתף ביוטיוב, בטיק טוק, ושאף אחד לא יגיד לו לעצור. תודה. יום גשום כבר סוף עונה. אנשים אוהבים בו, אין ספק. אני רואה את זה, אני לפעמים אומרת, בואי נאמר, הילד ממש אוהבים בו. קח לדוגמה, הבוקר יצאנו מהבית, משטרה. עצרה אותו, ראוי דקל. פתח חלון, אמר, זה דקל וקנין, סע. העליתי סרטון לרשתות החברתיות עם משה. ושם הוא התאהב. הזמינתי לשיר איתו בקיסריה על הבמה. יום רביעי להזמין אותך לשיר איתי את השיר הזה בקיסריה על הבמה. איזה שיר? היחיד כאן שאוהב. כן? אתה תשיר איתי בקיסריה על הבמה. ביום רביעי הזה. אני אחזיר לך תשובה, יש מצב שכן. תחזיר לי תשובה אם אתה יכול? כן. אל תגידי לי שזה אני. אז אמרת למשה כן, ואז יומיים אחרי זה מגיע יום רביעי, צריך לנסוע לקיסריה. מה אתה מרגיש? מפחיד. הגעתי לשם, לא אכלתי לעלות. לא אמרה. אתה יודע, עלתי, התרגשתי. ברגע שעליתי, כבר לא הרגשתי כלום. הצלחת ליהנות מזה? ברור. דקל וקנין בשידור. לא רק משה פרץ זיהה את הכישרון, גם אייל גולן. הנסיך מדבריה. הוא החתים את דקל על חוזה טרי באליה מפקות. אתה מה הרגשת כששמעת את הבשורה הזאת? שמחתי יותר עם משה פרץ או פחות עם משה פרץ? ירון. עכשיו יש לנו פה את תצפיתניות הר חריף. לתצפתיות? תצפיתניות. לתצפתניות. תצפית? תצפית? תצפיתניות. תצפיתניות. אני אגיד, לתצפיתניות הר חריף, בבקשה. אני אמרתי, אתה רק תמשיך מפה. חיילות יקרות, תגיד להם. חיילות יקרות. חיילות יקרות. קודם כל ילד שמביא המון שמחה לכל מקום שנמצא. הוא זמר. הוא פשוט יודע לשיר. אני חושב שזה, אם זה לא היה מלווה בכל העניין של הברכות וכל מה שהוא עושה כל כך יפה, זה לא היה שווה, הוא פשוט יודע לשיר. מה העצה הכי טובה שהיית נותן לו? קודם כל, לא להתפזר. דקל הוא היום חזק מאוד בתודעה, אבל בסוף, אתה יודע, גם אסור להגיע למקום של מיעוט. אירון, מה עם התצפיתניות? התצפיתניות.
אוהב אותך. זה היה כיף דווקא, זה הרים לי עכשיו. אני גם זמר, גם עצרי, אמן, הכל אני. פתאום הפך להיות נורא מפורסם, נכון? באמצע כיתה ח'? כן. איך חברים, איך התלמידים אחרים? שירו אותי, אלוף, אלוף, ועוד תמונה, וזה... יש כאלה ככה ויש כאלה ככה. זאת אומרת, יש גם תגובות פחות מפרגנות שאתה מקבל? מה למשל? שהורדתי עוקב באינסטגרם. אתה יודע, אני לא יכולה לעקוב אחרי כולם. כן. הורדתי, ואמרו לי, אתה מוריד עוקב, אתה מגעיל, אתה זה. אבל אני לא מתייחס אליהם. כיף שאנשים אוהבים אותי ומצלמים אותי. ולא כיף זה שאני רק... לא יודע, לא עושה ככה ביד, פתאום יש תמונה עברה של... וזה רק כבר ברשת. אנשים בכוונה מצלמים. אז זה מבאס שדברים כאלה צפים פתאום? קצת כן. יש דברים שכן. הוא עשה חיקוי של הבחור הזה שאמר שהוא בן 60, הוא לא נראה בכלל. כן, אתה לא נראה בכלל. וחתכו את זה רק כשאני מחשב. אתה בן 60? כן. אתה לא נראה בכלל. אל אותו מקום שלא אוכל לשכוח. עוד מעט רוצה סינגל חדש. הוא עובד עליו עכשיו. אני יש לי בעיה, אני לא אוהב לשמוע השירים שלי. לא אוהב לשמוע השירים שלך? לא כל כך. למה? הוא שם לפעמים, אמר לו לא. באמת? סליף. אני אוהב לשיר הכל, את כל השירים, אני אוהב, ולשמוע לו. אולי כבר השיר תקוע לו. יום גשום כבר סוף עונה. זה לא שהוא שר את זה נגיד כל הופעה, הוא ישיר את השירים שלו. הוא כבר שר את זה כל שנייה. אוהב אתכם. יואו, אני שטרופה שאני אשרף על הפנים האלה, היפות שלך. מלא, אמרו לי, אם אתה מזה, אתה לא שווה. זה כל הייחודי שלנו. הגלגל, שמנמן. הוא ירד עם הזמן, זה גיל. אמרו לי, אתה שווה לזה, אבל אני לא מתכנס. האמת, אם אפשרי, כאילו, ברור אני אוריד קצת. אני אוריד. אבל זה קשה. קשה להוריד, אבל גם ככה אני אוהב את עצמי ככה. כמעט שהתרגלתי לבדידות, ללכת לאיבוד, להיסחף.